כשהתגייסתי לחיל האוויר, רציתי קריירה צבאית. הצבתי לעצמי מטרות להגיע כמה שיותר רחוק. חתמתי קבע, ואז בשנייה אחת הכל התנפץ. פתאום אתה מרגיש אבוד. כל מה שרצית כבר לא יקרה. מאז שהתחלתי שיקום בבית הלוחם, חזרתי לחייל. האנשים פה נותנים לי מוטיבציה. בזכות מאמן הכדורסל בית הלוחם, אי אפשר להוציא אותי מהמגרש. החלום שלי זה לשחק בליגה. לחוות את הדבר האמיתי. וזה יקרה. אני מרגיש את זה. Thousands of Zahal's disabled veterans are striving to realize their dreams despite the difficulties. Let's make their dreams come true together at Beit Halochem.